כתוב שלא נתנו שבתות וימים טובים לישראל רק בשביל ללמוד בהם תורה. זאת אומרת, אם יש יום חופשי, אני לא צריך לטייל בו, כמה זמן הולכת לזרוק בתוך הקלפי את היבחור? כמה זמן? 5 דקות, 10 דקות, 30 דקות. מה אתה עושה ועושים 4 שעות? תלמד תורה. קודם כל, אם אתה יכול לבוא את גמרא תלמד, משנה גמרא תלמד, תהילים תלמד, תגיד להצלחת כל אלה שומרי תורה ומצוות שיעלו רק דתיים, יעלו רק מי שאוהבי ארץ ישראל, הם יעלו ויצליחו, תתפלל עליהם. זה לא תעמולה לבחירות, זה מותר, זה לך, זה נבר. אז בכל אופן, הלימוד התורה, לימוד ביום זה חשוב מאוד. היום זה יום שחס וחלילה, חס וחלילה, לא נגיד, לא נפתח פה לשטן, אז זה לא טוב, צריך ש... וגבר ישראל, צריך להרים יד ושכל שומרי תורה ומצוות יתגברו מעלה מעלה. אז צריך אדם ביום זה ללמוד תורה, להרבות בתורה, להרבות במעשים טובים, תהילים, משנה, גמרא, ללמוד תורה זה דבר חשוב מאוד. היה אחד, ירגיד לי, היה לומד תהילים, גומר תהילים, למשל, נגידו מה ספר אחד גומר, קורא עוד 10 פרקים, עוד 10 מזמורים. אמרו, בשביל מה 10 מזמורים אלה? אמר להם, זה רזרבה, כמו באוטו יש גלגל רזרבה, זה אני קורא תהילים. זה רזרבה, יום אחד שאני לא יכול לקרוא תהילים, הנה קראתי עכשיו על החשבון מה שאני צריך לקרוא לעתיד, גם כן זה טוב, זה מי שיש לו זמן קבוע לקרוא תהילים, זה דבר חשוב מאוד הדבר הזה כולו. אבל העיקר העיקרים הוא לזכור שאתה יכול לבחור אדם, אתה יכול לעשות שליח, זה שנבחר בקומך, אתה שולח אותו שליח שלך. אז אם אתה לא מאמין בו, מסופק בו, לא מאמין בו, אל תבחר בו. לא פשע, נתנו לו כסף, אלוהי כסף, אלוהי זהב, לא תעשה לך. אתה יודע, האדם הזה חשוב, ירא שמיים, שומר תורה ומצוות, ישמור על ישראל, ישמור על שלמות התורה, שלמות הארץ, אתה בוחר בו. לא, אתה לא תבחר בו. ובלב הכי, אפשר החוק, הבחירות הן חשאיות, אז... אדם מהדין יכול לפרסם מה שהוא בחר, אין בזה פגם לפרסם מה שהוא בחר, אבל לא חייב לפרסם, אם לא רוצה לפרסם, הוא לא חייב לפרסם. אבל אדם צריך לזכור שיום שבת, יום נקבע, יום שבתון של לימוד תורה, כל שבת, כל מנוחה, אתה מנחה, בבקשה, אתה רוצה ללכת לתייר שעה, שעתיים, אין דבר. נעשה אותו חציו, חציו לכם, חציו לקדוש ברוך הוא.